בעזרת השם נמשיך תורה ב' בליקוטי מוהר"ן. התחלנו את זה בשיעור שעבר. נזכיר בקצרה מה שרבנו אומר בתחילת התורה. רבנו אומר שעיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה. זה הפסקה הראשונה בתורה. ודיברנו על הנקודה הזאת שלמעשה רבנו אומר בתורה הזאת, הוא אומר את זה בכמה שיחות, אבל יש תורה צד ג' בחלק שני, זה לקראת סוף כל הליקוטי מוהר"ן, ושם רבנו אומר דיבור מאוד חזק. הוא אומר, כל העניין שלי, כל מה שבאתי לעולם, זה להאיר את התפילה בעם ישראל. זאת אומרת, כל השיחות וכל הנסיעה לרבנו, הכל הכל זה בשביל שנזכה להאיר בתוכנו את עניין התפילה. המסביר רבי נתן על את הנקודה הזאת, מדוע רבנו אומר, רגילה לנו כאלה תורות וכאלה פעולות וכל כך הרבה תיקונים, מדוע רבנו בעצם תמצאת את הכל, בסופו של דבר הכל הכל מתומצאת לליקודת של התפילה. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שרבנו אמר פה, עיקר כלי זינו של משיח זה התפילה, אז אומר, זה לא הכוונה רק למשיח, בוודאי שזה הולך על המשיח, אבל לא רק למשיח, אלא אומר, זה בעצם הולך על כולנו. על כלל עם ישראל בכלל ובפרט בדור של משיח. בעקבית את המשיחה, כמעט כל מה שישאר לנו לעשות בכל מיני מצבים, זה לא חייב להיות כל הזמן, אבל יש כל מיני מצבים שאנחנו רואים, לכאורה אנחנו מגיעים למצב שאנחנו כמעט עבודים, האדם הולך לאיבוד, זה הנהגה, זה הנהגה משמיים שמביאים את האדם לבלבול דעת מאוד גדול, למבוכות מאוד גדולות, חושך רוחני מאוד גדול, כל מיני מצבים שאנחנו בעצם לא יודעים מה לעשות במצבים האלה. ויש מצבים שגם אדם רוצה להתייעץ, הוא אפילו כבר לא יכול להתייעץ. או שאין באותו זמן, או באותו רגע אין אפשרות עם מי להתייעץ. או שהוא כבר בעצמו כבר לא יכול להתייעץ עם אף אחד. הוא כבר לא יודע בכלל מה לדבר. יש כזה דבר שנקרא שבן אדם בכלל לא יודע כבר מה לדבר כבר מרוב הבלבול דעת שיש לו. שזה הבחינה הזאת, המציאות הזאת, זה המציאות של עם ישראל שהיה על ים סוף. הם ראו, הכל היה סגור, כמו שפרו אומר שם, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, הכל נסגר עליהם, יש מצבים שהכל נסגר על האדם, ואנחנו רואים שבעקבת הדמשיכה, יש כזה מציאות מצויה, אצל כל אחד, אפילו אם זה לא כל השבוע, אבל בדרך כלל שני וחמישי, אצל כל אחד זה קורה, המציאות הזאת, כתוב בזוהר הקדוש, שעם ישראל היו על ים סוף, ומשה רבנו התפלל, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל וישאו, ואז אומר הזוהר הקדוש, את הלשון הזאת, בעתיקא תליא מילתא. זה מה זה, מה הכוונה בעתיקא תליא מילתא? כוונה, כל סדר ההנהגה, הקדוש ברוך הוא גילה למשה רבנו, כל סדר ההנהגה שעכשיו עובר על עם ישראל, שזה היה לפני שנפתח הים, זה מציאות שנקרא עתיקא. עתיקא זה מציאות מאוד, רוחנית מאוד גבוהה, ואנחנו לא מבינים בה שום דבר. אז זה נמשך ממקום מאוד רוחני עליון, אבל פה בארץ, הלכה למעשה אצלנו, מתי אנחנו בעתיקה? שאנחנו לא מבינים כלום. נבוכים הם בארץ, אגר עליהם המדבר. כשאנחנו נמצאים במצב כזה, תדע לך, שכל אחד מאיתנו צריך לדעת, עכשיו אתה בעתיקה. מה נעשה? אנחנו לא מבינים כלום. לא מבינים מי נגד מי, מה רוצים מאיתנו. מצד אחד רולף עלינו היצרה, שזה פרו. משתי הצדדים, חיות רעות, זה המידות הרעות. מלפנים, טוב, נלך קדימה, ים סוער, אי אפשר ללכת. טוב, אני רוצה ללכת לישיבה, אני רוצה לשכוח את הכל, לא, אי אפשר ללכת. יש פה גלים כאלה גבוהים, אדם רואה, כמו קירות, הוא לא יכול לפרוץ מחסומים, הוא כבר לא יודע מה לעשות. מכל הכיוונים סגר עליהם המדבר. זה נקרא בעתיקה, בעתיקה תליא מילתא, מציאות כזאת. אז כתוב במפרשים של הזוהר, ועוד כמה מביאים את היסוד הזה, מה יש לבן אדם, כמו של עם ישראל, מה היה לעם ישראל לעשות במציאות כזאת? הכל סגור, מכל הכיוונים הכל סגור, ואנחנו רואים שהיום הרבה פעמים אנחנו נמצאים בעתיקא תליא מילתא, הרבה פעמים מביאים אותנו למצב כזה. אומרים המפרשים, שתי נקודות שבעצם הן אחת בשורש, כשאדם נמצא בהנהגה כזאת, למעשה יש שתי נקודות, שתי עצות, שבעצם זה עצה אחת רק שמתחלקת לשני ענפים. אומר אור החיים הקדוש, תזרוק את השכל לגמרי. זהו, אין לך שכל פה. במקום הזה אין שכל, רק מה? תדע, יש בורא לעולם ומשגיח עלינו בהשגחה פרטית. זהו, הוא לא יעזוב אותי.
איך אני יודע שהוא לא יעזוב אותי? עד היום הוא לא עזב אותי, אף פעם הוא לא עזב את עם ישראל, אז הוא עכשיו הוא גם יהיה איתי פה. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה, איפה שאדם נמצא, תדבר עם השם. זה עיקר כלי זינו של משיח, זה התפילה. מדוע? כי יש סדר הנהגה, יש סדר הנהגה כזה, שהרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב שאנחנו רואים, אנחנו לא יכולים לצאת ממנו, לא יכולים לפעול פה. מדוע הקדוש ברוך הוא עושה את זה? כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. כל עם ישראל, ועמך צדיקים כולם, כולנו צדיקים, והקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילה שלנו, הוא כופה עלינו כפייה דתית להתפלל אליו, לצעוק אליו מעומק הלב. אבל לכאורה, עכשיו אדם יגיד, תראה, תדע מה, אני התקרבתי לרבי נחמן מברסלב, ברוך השם, הייתי בראש השנה באומן, תראה, אני אתפלל גם אם לא יכניס אותי למצבים כאלה. למה צריך להכניס אותי למצבים כאלה? אני מקבל על עצמי שחרית מנחה ערבית, במניין, שייט, בודדות, אתה רוצה אפילו תיקון חצות, אני אעשה את זה כבר מעצמי. אל תכניס אותי ללחצים האלה. אל תכניס אותי להעתיק התליה מילטה. אני רוצה קצת חיים יותר נוחים. מי אומר את זה? כל אחד מאיתנו אומר את זה. כולנו אומרים, אנחנו רוצים להיות בתוך חושך כזה שאנחנו לא מבינים כלום. כולנו רוצים את זה. אבל, אז אם אומרים, למה הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב הזה, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים, בוא נקבל על עצמנו שנתפלל, גם אם הוא לא יביא אותנו למצב הזה, אז אולי לא נצטרך להגיע לזה, אבל באמת, התשובה היא שזה לא יעזור. זה לא יעזור. מדוע? אם אדם מקבל על עצמו, למה צריך לעבור את המציאות הזאת? למעשה, יש פה שאלה, מתוך שאלה אחרת, נבין את העניין הזה. חז"ל אומרים, האבות והאימהות היו עקרים, אברהם ושרה היו עקרים, יצחק ורבקה היו עקרים, יעקב ורחל היו עקרים, רחל הכוונה, לאה הייתה האמא היחידה שלא הייתה עקרה, זה האמא היחידה. שואלים חז"ל, מדוע האבות והאימהות היו עקרים? יש שנים של תפילות, כל כך הרבה תפילות שפכו ליבם נוכח פני השם, כדי שיהיה להם ילדים. למה הקדוש ברוך הוא עשה להם את זה? זה חז"ל שואלים את השאלה הזאת. אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. לכן הוא עשה את זה. כך אומר מדרש חז"ל. לכאורה המדרש הזה הוא מאוד קשה. מדוע? הרי אנחנו מדברים על האבות והאימהות. האבות והאימהות זה הצדיקים הכי גדולים בכל הדורות. אם הם לא היו עקרים, הם לא היו מתפללים יום ולילה, זה לא אנחנו. אברהם, יצחק ויעקב, רחל, לאה, שרה, רבקה, זה השכינה, זה היו הצדיקים הכי גדולים בכל הדעות. הם לא היו מתפללים לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא צריך להכניס אותם למצוקה כזאת שהם התפללו. זה קושיה גדולה, אבל באמת מה התשובה? רואים מכאן, לומדים מכאן יסוד מאוד גדול. לא דומה תפילה של אדם בלחץ ובמצוקה לאדם שהוא נמצא בהרחבה. אין אחינה, אנחנו נתפלל גם ככה וגם ככה. אדם יקבל עצמו נתפלל. אבל מה זה הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים? לתפילה שתבוא מעומק הלב. מעומק הלב אנחנו קשים, קשי עורף. משה רבנו אמר, עם קשי עורף אנחנו. ברגע שנוח לנו, אנחנו נעשה טובה לקדוש ברוך הוא. אם נוח לנו, אנחנו עושים לו טובה, אנחנו נתפלל. למה אנחנו מאמינים שצריך להתפלל שחרית מנחה ערבית, כתוב בשולחן ערוך, אתה יודע מה, נעשה לך את הטובה הזאת. אבל זה לא יהיה תפילה שבאה מתוך עומק הלב. זה מה שחז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים, הכוונה לאותן תפילות שבאות אצלנו מתוך המצוקות שלנו, מתוך החושך שאנחנו נמצאים. לכן צריך לדעת, ללמוד מזה כלל גדול. בעזרת השם, מה שדיברנו עכשיו, שיש חושך, זה עד הרגע הזה, זה כבר, זהו, מעכשיו כבר לא יהיה יותר. זה, בעזרת השם, עוד מעט אור גדול על ציון תאיר, אני אפטר מהכל. אבל מפה צריך ללמוד כלל מאוד גדול. דבר ראשון, יהודי צריך לדעת, וזה לימוד מאוד גדול, לא להיבהל שאנחנו על ים סוף. אתה רואה את פרעה מאחורנית, אתה רואה משתי הצדדים מדבר עם חיות טורפות, מקדימה ים עם גלים של 10 מטר, אתה אומר, מה אני אעשה? זה מבהיל. זה, בטבע האדם, אדם נבעל מהמצבים האלה. אדם אומר, אני לא יודע מחר, איך אני הולך לקלוט אוכל לילדים שלי. זה נקרא מצב, דוגמה למצב של ים סוף. אדם, כל מיני, לא צריך להרחיב בזה. מי לא עובר את זה היום, בימינו את המצבים האלה? צריך לזכור כלל גדול. כל זה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה את תפילתנו. תראה, עכשיו השמש שקע לך? חושך? מה יקרה מחר? עוד כמה שעות, מה קורה?
באיזה שעה זה הנץ פה בחולון? 6:15, 6:20, אולי 6:25, מתי הנץ? 6:25 הנץ. מה? 27. וואו, כל כך מאוחר? מה, אתם מאחרים? זה טוב, כנראה שפה עוד, נותנים לכם עוד לילה פה בחולון. הלילות פה יותר ארוכים. בירושלים זה ב-6:25 כבר, זה. בסדר, יש כל מיני חישובים. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. עכשיו, אם היה עכשיו, אתם יודעים, יש אימורים. אם יש עכשיו אימור, מחר ב-6:40, הנץ. אם עכשיו מישהו בא ואומר לך, תשמע, אני אומר לך, תעשה אימור. תשים 500,000 שקל, אם מחר ב-6:40 יש את הנץ, הרווחת פי 10. אם לא הפסדת את הכל. מישהו לא היה עושה את זה? למה? למה כולנו היינו עושים את זה בוודאות? למה? הוא בטוח. כי זה בטוח. זאת אומרת שהשמש מחר תזרח זה בטוח. ככה אדם יהודי צריך לדעת להיות בטוח, השמש שלי תזרח, אפילו שעכשיו אני בחושך. זה הביטחון שאנחנו תמיד צריכים לזכור. לזכור את הנקודה הזאת, החושך זה בירור. זה בירור שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו. אז עכשיו, למה אנחנו אומרים את זה? כי היצר הרע בא ואומר לאדם, תשמע, עכשיו אתה בחושך? זהו, זה כבר לנצח נצחים החושך הזה. אין, אתה לא יוצא מהחושך הזה. אנחנו צריכים לזכור, למה הקדוש ברוך הוא עשה יום ולילה, ועושה שעה קבועה לנץ, זה משתנה, אבל כל יום יש את השעה שלו, וזה לא יכול לפספס. אם זה מחר 6:40, זה 6:40. אין פה ספקות. כל זה למה? ללמד אותנו. כמו שעכשיו אתה בלילה, ואתה יודע שעוד מעט יבוא הבוקר, כך עכשיו אתה בחושך, עוד מעט יבוא האור. בוודאות זה ככה. וזה חשוב מאוד לדעת את הנקודה הזאת, כי היצר הרע, האומן שבאומנים להסתיר מאיתנו את הנקודה הזאת. ברגע שאדם נופל לחושך, הוא מכניס אותו לחרדות, פחדים, ואומר לו, תשמע, אתה הולך עכשיו להיות, בוא נדבר עוד 1,000 שנה ניפגש. עוד 1,000 שנה אני אתקן אותך מה קורה למעלה. הוא גם מודיע לנו מה קורה בשמיים. הוא מספר לנו סודות ההנהגה. עוד 1,000 שנה, ל-1,000 שנה הקרובות קבעו לך חושך. בוא נדבר עוד 1,000 שנה. בסדר? אני לא יודע, אולי זה השתנה. אני קיבלתי מידע על 1,000 שנה קדימה. אז ככה היצר הרע אומר לנו. אנחנו צריכים לדעת, שקרן, רמאי, כמו שבחושך באור. איך שזה, זה חוק בבריאה. ברגע שאנחנו יודעים את זה, זה נותן לנו את הכוח, נותן לנו את הכוח להחזיק מעמד, לדבר עם השם. לכן אומר רבנו, שמשיח זה הנשמה, המשיח זה הנשמה שיודעת את הסודות האלה. יודעת לא ליפול בדעתה מכל מה שעובר. זה רבי נתן כותב על התורה הזאת, שלכל יהודי יש משיח. כל יהודי הוא משיח. לכן הרבה חושבים שהם עכשיו משיחים. כי כל אחד באמת יש לו נקודת משיח. נקודה פרטית של משיח. יש, המשיח, זה המשיח הכללי של כל נשמות ישראל. אבל לכל יהודי יש נקודת משיח. מה זה נקרא נקודת משיח שבלב כל יהודי, שאנחנו צריכים לגלות אותה? כשמתברר לאדם בשלמות הלב, שהקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותנו, ולא משנה מה יהיה, ולא משנה מה יקרה, הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותנו, מההתבוננות הזאת, מהדעת הזאת אנחנו מתחזקים, לא להתייאש ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נתן, זה נקרא נקודת משיח שבכל אדם. זה הנקודה, זה מה שאנחנו צריכים לברר את זה. לכן רבנו אמר, עיקר כלי שזינו של משיח זה תפילה, הכוונה שמשיח צדקנו, הוא יגלה לנו את זה. לכן רבנו אמר, בני ובן משיח אין חילוק. עכשיו הוא מגלה לנו את הנקודה הזאת, זה שאנחנו נדע, יש לנו את החבר הכי טוב בעולם, את האבא הכי טוב בעולם, את האח הכי טוב בעולם, שהוא לעולם לא עוזב אותנו. וזה הבירור בעקבת הדמשיכה, את הנקודה הזאת. זה נקודה ראשונה, מה שרבנו אומר. בהמשך, עכשיו רבנו נכנס קצת יותר לעומק, ולהסביר לנו, לפרט, איך זוכים להגיע לזה. כי לדבר, להגיד את זה, זה קל. עכשיו צריך לראות, הלכה למעשה, איך אנחנו זוכים להגיע לנקודה הזאת. בנוסף, אומר רבי נתן, כשאדם זוכה להגיע לנקודה של התפילה, שזה נקודת המשיח, זה הפרטית שיש בלב כל אדם, כשאדם זוכה לזה, פה הוא זוכה למעשה האדם לדבקות השלמה בקדוש ברוך הוא. זה הדרך להשיג שלמות. דוד המלך, מלכה משיחה, מה הוא אומר בתהילים? שיביתי השם לנגדי תמיד. זאת אומרת, שם השם כבר לא שר מדוד המלך. שבדי שדוד המלך זכה בשלמות גדולה מאוד לכל הבחינה הזאת. אז
אז עכשיו רבנו מתחיל לתת לנו עצות הלכה למעשה. עצם העובדה שאנחנו אומרים את זה, מדברים על זה, ודאי זה מחזק, זה מעורר אותנו, אבל צריכים עוד עצות הלכה למעשה, איך זוכים לעבוד, לאיזה עבודה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות להגיע אל הבחינה הזאת. וזה ההמשך של התורה. אז רבנו אומר, וזה הכלי זין, שזה נקרא תפילה, כי זה כלי זינו של משיח, צריך לקבל על ידי בחינת יוסף, היינו שמירת הברית. כמו שכתוב, חגור חרבך על ירך. וזה בחינת משיח, בחינת התפילה. אם ישמרו בניך בריתי, היינו על ידי בחינת יוסף. ויוסף ששמר את הברית, נטל את הבכורה, שהוא בחינת עבודת התפילה, בחינת פי שניים. כי התפילה היא פי שניים. שניים שיש בהם שבחו של מקום, הוא שאלת צרכיו. ועל כן, ניטל הבכורה מראובן על ידי שחילל יצועי אביו, כי הוא תלוי בשמירת הברית. ובהמשך אומר רבנו, ואי אפשר להשיג את זה, את התפילה, אלא על ידי בחינת משפט. רבנו, כהרגלו בקודש, בליקוטי מוהר"ן, יש כאלה שאומרים שליקוטי מוהר"ן זה תורה של קודים. עכשיו הוא אמר תורות שלמות, עולמות שלמים, אבל בקיצור אחר, הכי גדול שיכול להיות, רבנו אומר את הדברים. לכן צריך קצת עכשיו קצת להתבונן במה שרבנו, מה שקראנו, מה רבנו אומר. רבנו אומר, אמרנו, כלי זינו, נקודת משיח, זה העניין של התפילה. התפילה, האמונה, וזה בעצם ההתחברות השלמה של האדם עם הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו זוכים להשיג את זה? אז למעשה רבנו אומר פה שתי נקודות. ועל זה מקשים. בהתחלה רבנו אומר, על ידי בחינת שמירת הברית. זה דבר אחד. אבל מיד בהמשך רבנו אומר, שאי אפשר להשיג את זה, אלא על ידי משפט. תיקון המשפט. ומשפט נקרא עמוד הדמצייטה. ככה אומר רבנו. שואלים המפרשים של הלקוטי מוהר"ן, רבנו אמר, בהתחלה רבנו אמר שתפילה צריך על ידי שמירת הברית. לאחר מכן הוא אמר על ידי משפט. ואחר כך הוא אמר, משפט זה עמוד האמצעיתה. לכאורה, מה רבנו מתכוון? האם מספיק תיקון הברית, או צריך את שתי הדברים, או אחרי זה שהוא אמר משפט, העיקר זה המשפט? יש פה איזשהו אי בהירות בדברי רבנו. כי רבנו פעם אחד אומר כך, ואחר כך הוא מוסיף עוד דבר, ואנחנו לא מבינים בדיוק מה הוא מתכוון רבנו בעניין שגם צריך שמירת הברית וגם צריך משפט וכל זה נקרא עמוד עד אמצעיתה שרבנו אומר. אז כמו שאמרנו, רבנו בדרכו הקדושה הוא מסתיר, מלביש הרבה הרבה חוכמה מאוד מאוד עמוקה בלשון מאוד קצרה. זה אחד הבחינה של האומנות של רבנו, זה היה להלביש כל כך הרבה תורות וחוכמות במשפטים קצרים. כדי להבין את עומק דברי רבנו, צריך להבין מה רבנו קרא, שלמעשה זה לשון של תיקוני הזוהר, עמוד הדאמצעיתא. עמוד הדאמצעיתא הכוונה עמוד האמצע. מה זה הלשון הזאת? מה הכוונה? מה זה נקרא עמוד האמצע? בספרי המקובלים מרבים מאוד מאוד לדבר על הנקודה הזאת שנקראת עמוד האמצע, עמוד האמצע, ומובא שעיקר העבודה של האדם בעולם הזה, עיקר התיקון של האדם בעולם הזה, זה להתחבר לעמוד עד אמצעיתה. ברגע שאדם זוכה להתחבר לעמוד עד אמצעיתה, על ידי זה הוא יכול לעלות ממדרגה למדרגה, משלב לשלב, עד שיזכה להגיע לבחינה של הדביקות השלמה בקדוש ברוך הוא. כך מובא בספרים הקדושים. עוד מובא בספרי המקובלים, שעמוד עד אמצעיתה זה נקרא, בלשון הקבלה, בלשון הספירות, זה נקרא הספירות האמצעיות. יש ספירות מימין, יש ספירות משמאל, ויש ספירות באמצע. עמוד עד אמצעיתא זה נקרא הספירות שבאמצע. אנחנו נפרש את כל הדברים האלה. רק אנחנו קצת נותנים קצת התבוננות בעומקם של הדברים. והספירות שבאמצע, נגיד אותם מלמעלה למטה. העליון ביותר נקרא כתר, לאחר מכן נקרא דעת, מתחת לזה יש תפארת, ומתחת לזה יש יסוד. אומרים המקובלים, שכל העבודה של כל אחד מאיתנו, של כל אדם, זה לזכות להגיע לעמוד עד אמצעיתא, ועל ידי שאדם זוכה להגיע לעמוד עד אמצעיתא, הוא זוכה לטפס בעמוד עד אמצעיתא עצמו. הוא זוכה להגיע, לטפס משלב לשלב. וזה מה שמובא בזוהר הקדוש, שיש גן עדן תחתון, ויש גן עדן עליון, ויש
אילן שעולה מגן עדן תחתון אל הגן עדן עליון. מה זה האילן הזה? האילן הזה זה עמוד עד אמצעיתה. שזה עץ החיים, שאנחנו זוכים לתקן את העמוד עד אמצעיתה, כל אדם זוכה לתקן את העמוד עד אמצעיתה, הוא זוכה לעלות ממדרגה למדרגה ברוחניות. עכשיו אנחנו צריכים קצת להתבונן מה זה אומר לנו הלכה למעשה. המושגים יפים, אבל זה, מה זה אומר לנו כל המושגים האלה? אז צריך לדעת שבנפש האדם יש קו ימין, נטיות לימין, יש נטיות לשמאל, ויש את העמוד עד אמצעיתה. כל עבודתנו בעולם הזה, זה להגיע אל העמוד עד אמצעיתה. כמו שרמזו על זה חז"ל בכמה מקומות, אברהם אבינו תיקן את צד הימין, שנקרא צד החסדים. יצחק תיקן את צד השמאל, צד הגבורות. אחרי שהם תיקנו, זה תיקן את הימין, זה תיקן את השמאל, בא יעקב אבינו ויכול לתקן את קו האמצע, ולכן הוא נקרא הבכיר שבאבות, כי הוא בעצם הגיע לשלמות. זה לא שהוא היה יותר צדיק מאברהם ויצחק. אחרי שאברהם תיקן את הימין ויצחק תיקן את השמאל, אז אפשר עכשיו לתקן את האמצע. זה, לכן זה בעצם שלושתם בשלמות גדולה מאוד. אבל העבודה של יעקב זה כבר בחינת התיקון של השלם. מה זה אומר הלכה למעשה? דבר ראשון, צריך לדעת, כל הקו האמצעי נמצא בתוכנו. זה נמצא בתוך נפש האדם. יש בתוכנו מקום שנקרא יסוד. יש בתוכנו בנפש. יש בתוכנו שנקרא תפארת, יש דת ויש כתר. ועל ידי תיקון הנפש, האדם זוכה להתקלל בקו האמצע ולעלות בקו האמצע. כי כל העליות לעולם הם רק בקו האמצע. אדם שרוצה לעלות תמיד צריך לדעת, רק בקו האמצע. איך אנחנו נדע, איך אנחנו ומה עלינו לעשות ומה המשמעות של הדברים, מאיפה אנחנו יכולים לדעת את זה? אז זה כתוב בזוהר הקדוש, כולם במחשבה ובחוכמה יתבררו. פירוש הדבר שהתורה והצדיקים שמסבירים לנו את התורה, מפרשים לנו את התורה, הם מלמדים אותנו למעשה כיצד מתקנים כל שלב ושלב בקו האמצע. איך מתקנים את המידה שנקראת יסוד, תפארת, דת וכתר. אז קודם כל צריך לדעת, בלי תורה ובלי מה שהצדיקים מלמדים אותנו, האדם לא יכול לעולם להגיע לקו האמצע. אין כזה דבר. זה צריך לדעת. לכן התורה גם נקראת קו האמצע. כי היא מלמדת אותנו איך להגיע לקו האמצע. בלי זה אנחנו לא יכולים לעולם להגיע. התורה מלמדת אותנו שעיקר התיקון שלנו בעולם נקרא תיקון המידות. יש כזה דבר שנקרא. שימו לב, בדרך כלל, ברוב הספרים שכתוב תיקון המידות, על מה מדברים בעצם? על לתקן את הכעס, את הגאווה, הקפדה וכן הלאה. הרי זה תכונות נפש. מדוע זה נקרא מידה בכלל? הלשון מידה זה בכלל לא הלשון שבפשטות לא מתאימה בכלל לעניין של תכונות נפש. זה כבר כל כך שגור בפינו, תיקון המידות, אנחנו לא שמים לב לזה. אבל בעצם מידה, מה זה מידה? מידה זה שיעור של גודל, אורך, רוחב, שטח, לא משנה. אבל מידה זה איזשהו שיעור של משהו. מה זה קשור בכלל אם היו אומרים לנו תיקון תכונות הנפש, זה אנחנו מבינים. אבל למה קוראים לזה תיקון המידות? כי באמת הסוד הגדול של כל תיקון הנפש של האדם, זה לדעת להתנהג במידה הנכונה. זה היסוד הראשון שהתורה מלמדת אותנו. בכל דבר ודבר צריך לדעת את המידה הנכונה איך להתנהג בדבר הזה. ויש מידה, דרך שהתורה מלמדת אותנו, שמקום שנקרא תיקון היסוד, אחר כך בתפארת, אחר כך בדת, ואחר כך, אבל כל מקום ומקום, התיקון שלו זה לדעת את המידה הנכונה של הדבר. פירוש הדבר שיש לנו כוחות ומצויות בנפש של כל הקו הזה, והתורה והצדיקים מלמדים אותנו איך לפעול נכון עם הכוחות נפש. כשאנחנו זוכים לדעת איך לפעול נכון עם הכוחות הנפש, בזה אנחנו בעצם נכללים בקו האמצע. אז נתחיל עכשיו לראות, את זה מלמטה למעלה. ככה אנחנו מטפסים, אז נתחיל לראות את זה. מהיסוד לתפארת, אל הדעת ואל הכתר. הדבר הראשון זה היסוד. מהו היסוד? בדרך כלל ידוע שהיסוד נקרא על שם התאוות הגשמיות, בפרט התאווה הידועה. רוב העולם בדרך כלל משתמשים במושג תיקון היסוד, להגיד לנו על העניין של התאווה הידועה. זה ודאי נכון, אבל באמת זה לא רק זה. אלא תיקון, למעשה ביסוד, במידת היסוד, זה מידה, זה
תכונה בנפש האדם, במידת היסוד, שמה זה נקרא המקום של הרצונות של הנפש הבהמית. ומה זה הנפש הבהמית? הנפש הבהמית זה משהו שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו. והמשהו הזה, אותו כוח שהוא נטע בתוכנו, מה הוא רוצה? מה הוא פועל? מה הוא אש בתוכנו? את העולם הזה. הוא אוהב את העולם הזה. הנפש הבהמית נבראה בתוכנו לאהוב את העולם הזה. למשל, קודם כל, כידוע, העוצמה הגדולה ביותר שלו זה בתאווה הידועה. זה דבר ידוע. אז אנחנו נדבר קצת בלשון עדינה על עוגת קצפת. אנחנו אוהבים עוגות קצפת, אחרי אנחנו מרבים להשתמש במשל הזה של עוגת קצפת. אנחנו רואים שלפעמים אדם קם בשתיים בלילה, התעורר. הוא אולי חשב לקום חצות, להגיד תיקום חצות. אבל אם עכשיו יתעבר בו איזה שין דלת עכשיו, אז הוא יסתובב כמה שעות בכל העיר לחפש עוגת קצפת. אולי שזה קונדטוריה פתוחה. יש אנשים שספרים לי, הם נוסעים שעות, מחפשים עוגת קצפת. אין זה. עד שהם לא ישיגו את זה, הם לא רגועים. מה קרה באותו רגע? אנחנו רואים עוצמות מאוד מאוד חזקות של הנפש הבהמית רוצה את העולם הזה. יש כאלה שחלק מהנפש הבהמית זה גם המון. זה טיפה שונה בתכונתו, אבל זה גם כן חלק מהדבר הזה. נכון שבאזור המרכז זה כבר כמעט נעלם התופעה הזאת, אבל יש אזורים בארץ שזה עדיין קיים, מושג הזה שנקרא תאוות ממון. יכול להיות שאתם לא נתקלתם בזה, כי פה זה, שמעתי שבחולון, בתי אב זה כבר נעלם הדבר הזה. לפעמים אדם קם בבוקר, מודה אני לפניך, לפעמים אדם שוכח את זה, וישר הוא אומר, הרי אני מקשר את עצמי, עם כל המטבעות שיש בעולם, מיד הוא מסתכל באינטרנט, איזה מטבע היום הכי חזק, הוא רואה, היורו זה הכי חזק, הוא אומר, הוא בפרט עם היורו. התקשרות עם כל המטבעות. רואים שהנפש הבהמית שרוצה את העולם הזה, יש לה תוקף עצום ונורא. אם אנחנו נתבונן בזה, זה כמה אדם צריך סייעתא דשמיא שלא לרוץ יומם ולילה אחרי זה. בלי התורה ובלי הצדיקים, אנחנו בכלל לא יודעים את זה. מה הכוונה לא יודעים את זה? זה נראה פשוט שזה מה שצריך להיות. זה נראה, אם תלכו לבן אדם רחוק, הוא לא יודע כלום מהתורה. אין לנו טענה כנגדו. תינוק שנשבע, רוב הדור זה תינוקות שנשבו. זה תינוק שנשבע, הוא לא יודע כלום. תשאל אותו מה תכלית החיים, מה מושג החיים? מה? הוא יגיד לך ככה. הוא יגיד לך שתכלית החיים זה, יש כדור הארץ, ויש קו המשווה. מי שיודע, הקו המשווה זה 42 אלף קילומטר. אז הוא, בפשטות, כל אדם יגיד לך, העניין, תכלית החיים זה לעלות על קו המשווה, להתחיל להסתובב בכדור, כל כדור הארץ, לחפש את האבות של העולם הזה. זה התכלית של הכל. לא משנה, אחד נסע לתאילנד, אחד נסע למנהטן, לא משנה. אבל זה להסתובב בכדור הארץ, לחפש אחרי את האבות. מדוע? מכיוון שהתוקף שלהם, העוצמה שלהם בנפש, היא מאוד מאוד חזקה. מאוד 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 עוצמתית הכוח של הנפש הבהמית. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותה. הזוהר הקדוש אומר שהתאווה ידועה, ששם זה עיקר עוצמת הנפש הבהמית, אומר זה מדורה של 70 שמשות. זה פעם הזכרנו שהרב ברלנד שליטה אמר פעם, אנחנו 70 שמשות התפעלנו מזה, אבל הרב אוהב לדייק בדברים, אז הוא בדק בספרי מדע מה הטמפרטורה של שמש. כל שמש זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. זאת אומרת שהזוהר הקדוש אומר שהתאווה ידועה בוערת בתוכנו ב3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. אז הרב אמר, מי יכול לעמוד בכזה דבר? שמעתם נברא שיכול לעמוד בכזאת טמפרטורה? אז הרב תירץ שעל זה האדם, באמת יש לכל אדם מדורה, כי הזוהר אומר את זה, רבנו מביא את זה בהמשך התורות. אז הרב אמר שאדם חייב לרוץ, לנסוע בכל המהירות לרבנו, שאמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, תפיל את כל ה3.5 מיליארד מעלות צלסיוס על הציול של רבנו. אז מה הוא יעשה? אז הוא יהפוך את הכל לקדושה. אז הצדיק יכול להפוך את הכל לצד הקדושה. אז הנפש הבהמית זה בעצם תוקף עוצמת הרצונות שלנו לתאוות העולם הזה. מה נקרא תיקון היסוד? תיקון היסוד זה להשתמש, לא התאוות שולטות עלינו, אנחנו שולטים על התאוות. זה נקרא להביא בעצם את התאוות אל קו האמצע. קו האמצע זאת אומרת, השכל והדת מנהיגים את התאוות, לא התאוות מנהיגות אותנו. זה התחלת כל המלחמה של האדם היהודי בעולם הזה.
כי אם התאווה שולטת עלינו, היא למעשה מובילה אותנו. היא מנהיגה אותנו. אנחנו יודעים, אם אדם מתעורר באמצע הלילה, רוצה עוגת קצפת, יקוב הדין את ההר, הוא יצא והוא יסתובב בכל העיר לחפש קונדטוריה פתוחה. זה לא יעזור שום דבר ברגע שאדם רוצה את זה. וזו מלחמה מאוד מאוד גדולה, מלחמה מאוד גדולה. אבל יש מציאות, ואדרבה, לא רק שיש מציאות, זה עיקר ההתחלה. ההתחלה של כל הכניסה של האדם אל הקדושה, זה מתחיל בנקודה הזאת, שצריך לדעת מה התכלית, השכל שולט על התאוות, לא התאוות שולטות על השכל. לפי האמת, בדור שלנו כמעט קשה להאמין שיש כזאת מציאות שהשכל שולט על התאוות. זה, קודם כל צריך להאמין שיש כזאת מציאות בעולם שלנו. אבל באמת יש, ברוך השם. בוודאי שהאדם היהודי יש לו את הכוח לשלוט. לכאורה, בוא נשאל פה את השאלה, וזה המושג של קו האמצע. אם התאוות, זה נפש בהמית, והן בכזה תוקף, למה אנחנו בעצם בכלל צריכים להגיע למצב שאנחנו נשלוט על התאוות? בוא נעשה משהו אחר. בוא נבטל אותם לגמרי. בוא נעשה פרישות מכל התאוות, ונלך לרופא טבעוני, נשאל אותו, תשמע, מה אתה אומר? מה המינימום שאני צריך לאכול כדי לחיות? הוא ייתן לך פרוסת לחם וכוס מים, שלוש כוסות מים ביום, אדם יכול לחיות ככה. אנשים חיו, בסדר, זהו. מעכשיו, פרוסת לחם אחת, שלוש כוסות מים, לא רואה אוכל יותר. התאווה הידועה, פרישות מוחלטת מהתאווה הידועה. לא רוצה שום דבר עם הדבר הזה. זה, נראה לכם משהו, זה יותר קל מאשר להשליט את השכל על התאוות. מדוע? כי התורה לא אומרת לנו לבטל אותם בצורה מוחלטת. שימו לב, זה דבר אחר. זה יותר קשה מאשר לבטל אותם בצורה מוחלטת. התורה אומרת לנו, אתה תשלוט על התאוות. מה זאת אומרת תשלוט? כשיהיה מצב שהתורה תגיד לך, עכשיו אתה צריך להשתמש בתאווה, אתה יכול להשתמש בתאווה ולא להתבלבל מזה. זה יותר קשה מאשר להפריש אותם לגמרי. מדוע? זה לפני כמה שנים, ידיד שלי עשה איזו שיטה רפואית, אז הרבה עשו את השיטה הזאת, שבמשך, אני לא זוכר, נדמה לי 24 יום, זה רופא עשה שם איזה משהו, זה רק שתו מים. 24 יום לא הכניסו שום דבר לפה. הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, אתה יודע, אחרי שלושה או ארבעה ימים, אתה יודע מה, אני הרגשתי מלאך, אמרתי, יהיה רצון שאני לא, בחיים לא יאכל יותר. פתאום ראיתי, אני סתם מישהו עבד לאוכל, משגע אותי האוכל. מתי אני אוכל ארוחת בוקר, מתי אוכל ארוחת צהריים, אשתי הכינה לי, לא הכינה לי, אין בעיה, עכשיו בקבוק מים, פתרתי את הבעיה של כל היום. הוא אומר, אני הרגשתי כזה שחרור בנפש, הוא אמר, הרגשתי כזה שמחה ושחרור בנפש, אם היה אפשרי, הייתי בוחר לחיות ככה כל החיים. מדוע? קשה אולי בשלב הראשון להתנתק, אבל כשאדם מתנתק, פתאום הוא רואה, אני לא צריך את זה בכלל. אדם רואה. אבל התורה לא זה מה שהוא אומר, ולא זה תיקון קו האמצע. אלא תיקון קו האמצע זה יותר קשה מלפרוש. זה לשלוט עליהם, להניג אותם. זה אם יש מצווה, אז במצווה הזאת, אז אני כן אשתמש בתאווה. דוגמה לדבר, מתי אנחנו צריכים להשתמש בתאוות? כל שבת. למה? איך כתוב בגמרא ובשולחן ערוך, שאדם ימעט לאכול ביום שישי, לפני כניסת שבת, למה? כדי שיכנס לשבת, תאב לאכול. מה זה תאב לאכול? כנס עם תאוות אכילה. כן, התורה אומרת לנו, בשבת אני רוצה שתיכנס עם תאווה, עם תאבון, ושאתה תרגיש את כל התענוגים של האכילה בשבת. אדרבה, זה קדושת שבת. זה נקרא לשלוט, זה דוגמה, נקרא של לשלוט על התאוות. התורה מלמדת אותנו איך בעצם להגיע למצב כזה. אבל אנחנו יודעים שבאמת המציאות האמיתית שלנו מאוד רחוקה מזה. בינתיים הם שולטים עלינו הרבה יותר ממה שאנחנו שולטים עליהם. השאלה איך זוכים להגיע לנקודה הזאת? איך זוכים להגיע לקו האמצע? יש, כמו שאמרנו קודם כל צריך לדעת. דבר ראשון, כשאדם לומד תורה, זה עוזר לו מאוד. מדוע? כי עצם הלימוד של התורה, זה מביא את האדם לקו האמצע. עצם העובדה שאדם לומד תורה. לאט לאט מביא את האדם לקו האמצע. זה היסוד הראשון לבוא למציאות שאנחנו ננהיג ונשלוט על התאוות. דבר שני זה, בגלל שבדורות שלנו, יש להם עוצמה מאוד מאוד חזקה על התאוות, אנחנו צריכים שמישהו יעזור לנו להתמודד עם המציאות הזאת. ומי יכול לעזור לנו להתמודד עם המציאות הזאת? זה, הנקודה שלה, זה נקרא התקשרות עם הצדיק. מדוע? כי רבנו ארי כותב, שברגע שאדם מתחבר נפשית, רוחנית,
בלב ובמוח עם הצדיק, הנשמה של הצדיק מאירה בתוכנו, והיא נותנת לנו כוח בהתמודדות הזאת. לכן היסוד השני זה הנקודה של ההתקשרות עם הצדיק. הנקודה השלישית במלחמה זה נקרא כוח ההתאפקות. למעשה כל תיקון היסוד הוא כוח ההתאפקות. זאת אומרת, מה הכוונה זה כוח ההתאפקות? הרי אנחנו יודעים, כוח היצר הרע בתאוות, מה הוא רוצה להביא את האדם? שלא יהיה לאדם שום התאפקות בתאווה. יושבים לאכול, עכשיו, לפעמים ככה קורה, לפעמים אנשים קצת מגיעים רעבים, בכל מיני מצבים, אולי קצת קשים. זה תחרות מי עושה ביעור חמץ על השולחן ראשון. זה לפעמים רואים את זה, זה מבארים את כל מה שקורה. זה, בסדר, יש אוכל. תאכל במתינות, אחד התיקונים של האכילה זה לאכול במתינות, כל דבר בתאוות העולם הזה, אבל שצריך לעשות את זה במתינות, לא, מדוע? כי כוח היצר רע בתאווה זה לפרוץ גדרות, כמה שיותר מהר וכמה שיותר עוצמתי, ואנחנו כבר מתכוננים לסיבוב הבא, כשאדם נכנס למקום הזה רק הוא רוצה את העניין של התאווה. כנגד זה, כנגד הנקודה הזאת, זה להרגיל את הנפש בנקודה שנקראת התאפקות. זה מאוד קשה הדבר הזה, אבל זה אפשרי. זה אפשרי. איך עושים את הדבר הזה? לפני כמה חודשים ניגש אליי מישהו, אמר לי, תשמע, אני כבר הרבה הרבה שנים מעשן עשבים, מעשן את זה, אני לא רוצה את זה, אני לא, אבל אני אומר לי, תשמע, אם תגיד לי שזה לא טוב, זה לא נכון, אני אסכים איתך, אבל זה לא עוזר שום דבר. זה מה? כי כשהנפש רוצה את הדבר הזה בי בתוקף, אז אנחנו רואים, המוח לא שולט, הוא אומר לי, במוח אני לא רוצה את זה, בדעת שלי אני לא רוצה את זה, אבל זה שולט עליי, אני לא יכול להתמודד כנגד זה. אמרתי לו, וזה באמת שאלה קשה, הרי זה נמצא אצל כל אחד מאיתנו, לכל אחד יש את השטח שלו, שהוא לא שולט שם, ושם היצרה שולט עליו בנקודה הזאת. זה, גם משמיים עושים שלכל אדם יהיה בחינה בדבר הזה, שהוא לא יכול לשלוט את זה. אמרתי לו, תראה, פה אתה צריך, יש פה משקולת, המשקולת הזאת זה משקולת רק ליד אחד, צריך להרים אותה, זה 35 קילו. בן אדם אומר, שמע, אני לא יכול להרים 35 קילו. מה, אני ביד אחד יכול להרים 35 קילו? 20 קילו אני יכול להרים, 35 אני לא יכול. אם הוא היה בא עכשיו למדריך כושר, מה היה אומר לו? תתחיל להתאמן. לאט לאט, תתחיל להתאמן. 20 אתה יכול? תרים היום 50 פעם 20. מחר תרים 50 פעם 21. אחרי זה תרים וכן הלאה. מה, אימון. ואנחנו יודעים, הגוף מתרגל. אפשר לפתח את כוח השרירים. ככה זה גם ברוחניות. אנחנו צריכים לפתח את הכוחות הרוחניים שבתוכנו, שנקראים, זה השרירים הרוחניים, זה ההתאפקות. אמרתי לו, אותו יהודי, תראה, אתה לא יכול. קבל, אני מבין אותך, אני מבין שאתה במצב הזה. אמרתי לו, שאלתי אותו, אחת לכמה זמן אתה מעשן? אמר לי, אחת לשעתיים, שלוש שעות. זה בערך פלוס מינוס. אמרתי לו, טוב, הגיע הזמן שאתה רוצה. עכשיו אתה צריך לעשן את הסיגריה שלך. השעה שש בערב אתה צריך לעשן את הסיגריה. אם אתה מחליט, אני בשום פנים ולא מעשן, הוא אמר לי את זה קודם, אמרתי לו, עכשיו אתה תשן ארבע סיגריות, נכון? מי שש עד שש ועשרה תגמור ארבע סיגריות, רק בגלל שהיית חוצפן, כדי כדי צרה, אמרת לו שאני לא אעשן. עכשיו הוא ייתן לך ארבע סיגריות לעשן. הוא עצמתי, יש לו כוח כנגדנו. אמרתי לו, לא, אתה לא יכול ללכת ככה. אי אפשר, זה באמת אי אפשר ללכת ככה. אמרתי לו, אתה תחליט, עכשיו שש, זהו, הכל מוכן, אתה יכול לעשן? שש? תעשן בשש ועשרה. זה הכל. רק תדחה את זה משש עד שש ועשרה. מה אנחנו עושים בזה בעצם, בדבר הזה? הנה, עכשיו ההוגה פה, על השולחן, קצפת, שוקולד, גלידות, הכל. בסיטי פרטה פה, בהכשר, הכל טוב. האדם הוא אומר, עכשיו אני כולי רוצה לשקוע, לצלול בתוך ההוגה הזאת. בסדר. חכה חמש דקות, זה הכל. חכה חמש דקות. אין לך, אולי אין לך מציאות לחכה חמש דקות? חכה דקה. אל תיתן ליצרה מיד לעשות את זה. תרגיל את עצמך תמיד להתאפק. אבל מה? לא להתאפק יותר מדי, שאדם יקבל על עצמו יעדים יותר מדי גדולים. אם אדם יקבל עצמו יעדים יותר מדי גדולים, מניסיון ודאי זה לא הולך. הוא שולף סכינים וחרבות כנגד האדם, והאדם לא יכול כנגד זה. לכן,
מה אנחנו עושים? אנחנו בעצם נרשמים למכון כושר. מכון כושר של רבי נחמן מברסלב. לפתח שרירים ברוחניות. וזה הכוח ההתאפקות. להתחיל להרגיל את עצמנו, אנחנו, מה שאנחנו מוכרחים, רגילים מאוד, לא לוותר על זה לגמרי, כי אדם לא יוכל לוותר על זה לגמרי. אבל מה? תתחיל להרגיל עצמך להתאפק. וככה לעשות כל יום את העבודה, בקטן. כל אחד שישים, יתבונן, מה הוא יכול לעשות. שמעתי לפני הרבה שנים, הייתי בשיעור של האדמו"ר מפוריסור, אז מישהו שאל אותו, אמר לו, הרב, איך אני אתגבר על תאוות האכילה? אמר לו, יש לי עצה מאוד מאוד פשוטה. אמר לו, יש לי עצה מאוד מאוד פשוטה בשבילך, לצאת מתאוות האכילה לגמרי. אמר, כן, אני שמח, זה מה שאני מחפש. אמר לו, תראה, בין ביס לביס, תניח את המזלג, תעזוב את היד ותניח את המזלג על הצלחת. זה הכל. אמר, אם אתה עושה את זה, יצאת מתאוות האכילה לגמרי. הוא חזר בשיעור שאחרי זה, הוא אמר, הרי אתה יודע, אף פעם לא ידעתי שיש דבק נסתר שהדביק לי את היד למזלג. אמר, לא מצליח להפריד את היד מהמזלג. איך זה יכול להיות הדבר הזה? ועכשיו לא אמרו לו לא לאכול. תאכל, רק לשנייה תפריד את היד מהמזלג. מה אנחנו רואים? יש פה התמודדות בדבר הזה. אבל אם נשים לב, העניין שלנו זה לא לוותר לגמרי על מציאות העולם הזה, כי אנחנו לא יכולים. וגם באמת הקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו. רק ללמד, להרגיל את עצמנו, להניג את עצמנו בדבר הזה. אז באמת, כל הסעודה, בין ביס לביס, אני אומר לכם מראש, ניסיתי את זה, זה לא הולך. זה לא הולך להפריד כל ביס וביס את היד מהמזלג. אז פתאום מתגלה דבק נסתר, נעלם מאוד הדבק הזה, שום מייצר דבקים בעולם, לא יודע שיש כזה דבק, מדביק את היד, אבל מה? אחת לכמה פעמים תעזוב. בתוך כדי, תעזוב לכמה שניות את היד, זה לא בורח. המזלג לא בורח, הצלחת לא בורחת. זה פלא שאדם מרגיש שאם הוא יעזוב את זה, מי יודע מה יקרה פה. סוף הסעודה, לא יודע, ירחיק אותי. ואני אומר לכם, מניסיון, זה לא בורח. לא בורח. אבל אחת לכמה פעמים, תעזוב את היד מהמזלג. זאת אומרת שבכלל ייכנס לנו להבנה, למודעות שלנו, הנקודה הזאת, שהיצר הרע דרכו לפרוץ גבולות. במהירות, עכשיו אני רוצה את כל ההנאות שלי. איך זה היום, כל התעשייה היום, היום כל הבישולים זה מיקרוגל. למה ימציאו את המיקרוגל? הקדוש ברוך הוא רחם על הדור שלנו. הוא אמר, כמה נשים יקבלו מכות בבית אם האוכל לא יהיה מוכל בזמן. עכשיו ימציאו מיקרוגל תוך 30 שניות האוכל מוכל. האדם הגיע הביתה הרבה פעמים, חממו לו את האוכל, הוא לא יכול להחזיק מעמד. הוא מקבל עצבים. איך שזה? אנחנו, שימו לב, אדם נכנס הביתה, מה הדבר הראשון שעושים היום? דבר ראשון זה הולכים למקרר. קודם כל, לבדוק שהמקרר שלם. אנשים, אם הם רואים 70% מהמקרר מלא, אני אומר לכם מניסיון, זה יכול לגרום לבעיות נפשיות אצל אנשים מסוים. חייבים לראות, לא שאוכלים את כל המקרר, חייבים לראות בעין שהמקרר מלא. ואז זה נותן איזו רגיעה בנפש. כל זה, זה לפתוח לנו את העיניים לראות את כל עבודת היצר הרע. מה הוא רוצה היום? הוא רוצה את הסוד של האתרים. הגעתי לפני כמה שנים, אני לא יודע אם זה היום המושג הזה קיים, מן הסתם כן, אבל לפני כמה שנים, היה פה לא רחוק מפה, היה שלט ענק, כמה מטר על כמה מטר, איזה חברה של אתרים, עשתה שם פרסומת. מה היה הקרוז הגדול? גלישה מהירה. הבטיחו שהגלישה, הכניסה לאתרים, היא תקטן משלוש שניות לשנייה וחצי. זה הסוד של היצר הרע. זה נקרא, כל העבודה שלו זה גלישה מהירה. מה זה גלישה? לאן נגלוש מהר? אלא סטרה אחת, תגלוש מהר. המגלשות הכי מהירות בעולם זה לגלוש לתוך המציאות של היצר הרע. הנקודה שהוא עובד איתנו, זה שאנחנו לא שמים לב, הוא מכניס אותנו למרוץ. הכל חייב להיות, אדם חייב היום לקבל הכל במהירות. טעים ובמהירות, כל דבר ודבר. כנגד זה, העבודה שלנו כנגד זה, זה לעצור, להתאפק. כל אחד צריך לראות במה שהוא יכול. אתה תופס קושטייה, אתה רוצה עכשיו לשתות את זה? עזוב רגע אחד את היד, אחר כך תיקח את זה עוד פעם. זה מעט, אבל זה רבנו אמר, מעט זה גם כן טוב. מדוע? כי זה מתחיל להרגיל את האדם. האדם לאט לאט מתרגל בעצם להבין
את המהות האמיתית, היסודית, של המלחמה בכלל, עם כל כוחות היצר הרע של הנפש הבהמית. פה זה מתחיל הנקודה הזאת, הבירור הזה, של היצר הרע. לכן, היסוד של תיקון, תיקון היסוד, זה מה שרבנו אומר, זה ההתחלה של כל קו האמצע, אי אפשר להיכנס, הכניסה לקו האמצע, אלא על ידי הנקודה הזאת. על ידי להרגיל את עצמנו בכוח ההתאפקות. אני רוצה להגיד משהו, מניסיון אישי שלי וגם של אחרים, במשך שנים, זה רואים, אם אדם מתבונן בזה, ויודע את הדבר הזה, כל אחד יכול להרגיל את עצמו בזה. צריך לדעת. זה, שאנחנו לא מבינים את כללי המלחמה, לא יודעים את האויב, איפה הוא בעצם נלחם איתנו, אז אנחנו לא יודעים איך לנצח אותו. אבל אם אדם מבין, אם אדם יודע, ומתחיל להרגיל את עצמו, להתבונן בדבר הזה, לשים לב איפה היצרה תופס אותו, רוצה לעשות לו גלישה מהירה, לגלוש במהירות לתוך עוגת קצפת, לתוך התאווה, בסדר, אני לא יכול לעצור, אני לא יכול להתאפק לגמרי, אבל אתה יודע, שנייה אחת, אני עוצר את עצמי, שנייה אחת. יש סיפור בגמרא, הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת שם, שארבעה מלכים ושלוש ידיעות שלהם חלק לעולם הבא. הגמרא מספרת, שאחד מגדולי חכמי הגמרא, רב אשי, הוא למעשה, רב אשי, היה, הוא וחברו רבינה כתבו את הגמרא, את התלמוד הבבלי. רב אשי, בסוף יום לימודים, הוא היה מלמד בישיבה, בסוף יום הלימודים, הוא בדיוק הגיע למשנה הזאת, ארבעה מלכים ושלוש ידיעות שלהם חלק לעולם הבא. הגיע למשנה הזאת. אז הוא אמר להם, לתלמידים, הוא אמר להם, מחר נדבר מחברנו. מה זה חבר? מה התכוון מחברנו? מארבעה מלכים ושלוש ידיעות שלהם חלק לעולם הבא. אז הוא קינה אותם, מחר נדבר מחברנו. אחד המלכים שכתוב שם במשנה שאין לו חלק לעולם הבא, אומנם זה מחלוקת, אבל זה כתוב, מנשה מלך יהודה. כתוב שאין לו חלק, אין לו חלק לעולם הבא. והוא בין היתר קינה אותו חברנו. הגמרא מספרת שבאותו לילה, בא אליו מנשה בחלום לרב אשי, ואמר לו, תגיד, מה, פגעת בי? הוא לא הבין, למה? הוא אומר, מה, אני חבר שלך? אני חבר של אבא שלך? ככה הוא אמר לו, חבר שלך או חבר של אבא שלך? רב אשי אמר לו, כבודו, למה זה? כבודו, למה זה? למה שאני לא יכול לקרוא לך חבר שלי? אמר לו, טוב, אתה חושב שאתה חבר שלי? אני אשאל אותך שאלה בהלכה. בוא נראה אם אתה יודע. הוא אמר לו, תגיד לי, מאיכן בוצים את הפת? שאדם עושה המוצי, יש נקודה מסוימת שהוא צריך לחתוך את הפת. תגיד לי, מאיפה בוצים את הפת? אמר לו, רב אשי, לא יודע, אף פעם לא שמעתי את זה. אמר לו מנשה, אז אני חבר שלך? אתה לא, שאלה פשוטה אתה לא יודע לענות לי. אז אתה, אני אקח חבר שלך? שימו לב, רב אשי זה שכתב את התלמוד הבבלי. אמר לו, רב אשי, כבודו יגיד לי, יגלה לי את זה, ומחר אני אגיד בשמחה את זה בישיבה. אני אגלה עכשיו לכולם את ההלכה הזאת בשמחה. אז הוא אמר לו, איפה הנקודה שהפת נקרמת, זאת אומרת, מתקשה בתנור, הנקודה הראשונה, שם בוצים את הפת. באמת, יש בזה סודות נוראים בדבר הזה. אבל בפשט, אז רב אשי אמר לו, תראה, אתה כזה חכם. הוא לא, אתה כזה חכם. תגיד לי, איך 22 שנה היית גדול עובדי עבודה זרה? עמדת צלם בהיכל, בבית המקדש שמת עבודה זרה. אמר לו רב אשי כך. אמר לו רב אשי, תדע לך, אם אתה היית בדור שלי, והיה לך את היצרה של עבודה זרה שלי, אתה יודע מה היית עושה? היית רץ לעבוד עבודה זרה. אבל מה ההבדל ביני ובינך? כשאני רצתי לעבוד עבודה זרה, היה להם חלוקים. אני לא הרמתי את החלוק. אתה יודע למה לא הרמתי את החלוק? אמר לו, קיוויתי שאולי בדרך אני אתקל ואני אפול ואני אקבל מכה ולא אוכל ללכת לעבוד עבודה זרה. אמר לו המנשה לרב אשי, אתה היית מקפל את החלוק והיית רץ, כדי לא ליפול בדרך. זה ההבדל ביני ובינך. לומדים מפה דבר נורא מאוד. באמת, יש גדר, מנשה באמת הוא צדיק מאוד גדול, כי זה צריך לדעת. הזוהר הקדוש אומר, הוא היה 22 שנה עובד עבודה זרה, 33 שנה היה בעל תשובה הכי גדול בעולם, מנשה. בזוהר הקדוש כתוב, יש לו היכל, הוא הממונה להיכל של הבעלי תשובה. זה לא דבר פשוט. אבל שימו לב, איזה נקודה טובה הייתה למנשה, איזה נקודה טובה הייתה לו בשיא היצר הרע. בשיא התוקף של היצר הרע.
הוא אומר, מנשה מגלה לנו בעצם, זה כתוב בגמרא, הגמרא זה תורה, זה תורה אלוקית, זה תורה שבעל פה. מנשה מגלה לנו סוד. מה הוא מגלה לנו? יש מציאות שאדם ירוץ לעבודה זרה או לאיזושהי תאווה, כן ירצה, לא ירצה. כל מה שהוא יכול, כרגע כל נקודה, הבחירה שלו זה שאולי לקוות שיהיה איזו תקלה בדרך והוא יקבל מכה והוא לא יוכל ללכת לעבוד עבודה זרה. וזה נקודה טובה אצל מנשה. בשעה שהוא היה רצה לעבוד עבודה זרה, זה מה שהוא אומר לו, תדע לך, אתם לא דורות גדולים כמונו, אתם לא היה לכם את הנקודה הטובה הזאת, לכן לא הייתם בדור שלנו, זה מה שמנשה אמר לרבשי, אתם הייתם מקפלים את החלוק ורצים לעבוד עבודה זרה. לומדים מפה יסוד מאוד גדול, כל נקודה של התאפקות, שאפילו אדם לא, אפילו לא היה פה נקודה של התאפקות, הוא אפילו רק קיווה שיהיה פה איזה תקלה בדרך, מנשה, זה כבר נקודה שהקדוש ברוך הוא רואה אותה, ופועל איתה עם הנקודה הזאת. לכן כל נקודה קטנה שאדם עושה, צריך לדעת, זה המעט שרבנו אמר גם כן טוב, זה פועל הרבה מאוד, זה פעולה מאוד מאוד גדולה, פועל הדבר הזה. אם החלטת שאתה עוזב כל פעם, אתה עוזב את היד מהמזלג, וזכית שלוש פעמים בארבע שניצלים האלה, שלוש פעמים לעזוב את היד מהמזלג, תדע לך אצל הקדוש ברוך הוא זה גדול מאוד הדבר הזה. מדוע? כי אתה נכנס למלחמה, אתה נכנס למציאות של התמודדות. לכן, כל הנקודה של תיקון היסוד, זה נקרא הכוח ההתאפקות. כשאנחנו זוכים להגיע למצב הזה, כשאנחנו זוכים להגיע לנקודה של תיקון היסוד, מכאן אנחנו עולים למקום שנקרא תפארת. תפארת, יש כמה דרכים לראות ולהתבונן. מה זה התפארת? יש כמה דרכים לראות ולהתבונן בזה. אחד הדברים זה כוח הדיבור. בדרך כלל הרבה פעמים אומרים שהתפארת זה כנגד הלב. התפארת זה כנגד הלב. אבל הדיבור יוצא מן הלב. האדם מדבר כפי שמה שיש לו בלב. יש בחינה של התאפקות, תיקון עמידה בדיבור עצמו. זה כבר, שימו לב, אדם לא יכול להגיע לתיקון של הדיבור אם אין לו את היסוד, התחלה שזה תיקון היסוד. קודם כל בתאוות הגשמיות צריך, כמו שאמרנו, להתרגל בכוח ההתאפקות. ואז עולה, התיקון הזה עולה בסולם הזה, שזה נקרא קו האמצע, עולה למקום שנקרא כוח הדיבור. מה יש לנו לעבוד על מידה נכונה או התאפקות בדיבור? צריך לדעת, יש לנו הרבה הרבה מאוד עבודה. כמה פעמים אנחנו מדברים דברים מיותרים. אפילו לפעמים, זה בכל מיני בחינות יכול להיות הדבר הזה. זה לא רק לדיבורים אסורים, לא רק בדיבורים אסורים, לשון הרע ושקרים וכן הלאה, אלא גם, אפילו גם בדיבורים דברי תורה או דברי הרשות. הרבה פעמים אדם צריך לדעת, מרבה לעג, אומר שלום המלך, מרבה לעג, מרבה לרב, מרבה שטויות. יש עניין, הצדיקים, היה הדיבור שלהם מדוד ושקול עד כדי כחוט השערה. זאת אומרת, היו מדקדקים על כל מילה שהם אומרים. מדוע? כי הריבוי של הדיבור, הרבה פעמים, זה, רבנו אומר שהדיבור צריך לצאת מהמחשבה, מהדעת. ראש דברך אמת. דברך צריך להימשך מהראש, ואז יש אמת. אבל הרבה פעמים הדיבור בא בעצם ממקום אחר לגמרי. זה יכול להיות גם בתוך דברי תורה. מה זאת אומרת? אדם אמר איזה דבר מוצלח, אולי לחבר, אולי קצת יותר, וזה. והוא ראה שקצת נהנים מזה. באותו רגע שהוא הרגיש שנהנים מזה, עלתה פה איזה מידת גאווה מהלב אל הפה, אדם עכשיו יכול איזה 25 דקות לדבר דברים מיותרים. היה, דרך הגמרא אומרת, מילה בסלע, שתיקה בשתיים. לפעמים עדיף היה השתיקה. למה? כי זה לא בא מאיזה נקודת אמת שבאמת צריך לדבר את הדברים האלה, וזה חשוב, אלא זה בא עכשיו מרצונות של לעשות רושם, לגאווה וכן הלאה, כבוד וגאווה. האדם יכול להגיע לנקודה הזאת של להתבונן בכוח הדיבור. זה רק שאדם מתחיל בעצם לתקן את היסוד, ואז הוא מתחיל להבין, האדם מתחיל להבין, מתחיל להשיג ולהבין את התיקון שיש גם בדיבור, שלא יהיו דיבורים מיותרים. ההתחלה של תיקון הדיבור זה כמובן קודם כל ללמוד
ולהתחזק מאוד בעניין של לשון הרע. לצערנו הרב, לצערנו הרב, אחד הניסיונות הכי הכי גדולים של הדור שלנו, זה הדיבור של לשון הרע. זה כמעט, יש הרבה אנשים שכמעט סוברים שזה מצווה מדאורייתא לדבר לשון הרע. אם הם לא ידברו על פלוני לשון הרע, אין להם חלק לעולם הבא. הם בטוחים שהם קונים את העולם הבא שלהם בדיבורים של לשון הרע. אם אדם לא לומד, לא מתבונן, מה זה הלכות לשון הרע, אין מציאות שאדם לא ייקשל בהלכות לשון הרע. זה אחד הנושאים הכי חשובים בדור שלנו, כמה צריך לתקן את הדבר הזה של הלכות לשון הרע. מדברים על חברים, מדברים על יהודים, מדברים על קהילות, וכולנו בעצם נמצאים בתוך הניסיון הזה. שימו לב, הדיבור זה בא מהפה, כמו שזה באמצע גוף האדם, כך זה קו האמצע. אי אפשר לעלות לעולם של דבקות בקדוש ברוך הוא בלי תיקון לדיבור. האדם יכול לעשות את העבודות הכי גדולות שבעולם, לא לישון וכן הלאה, אם הוא לא ישמור על הדיבור, לא יכול לטפס הלאה. היסוד הראשון, בעזרת השם, היום אנחנו צריכים קצת לסיים מוקדם, אז נסיים פה, בעזרת השם שבוע הבא נמשיך, רק היסוד הראשון בתיקון הדיבור, זה הנקודה הזאת של לשון הרע. זה היסוד הראשון. השבוע יצא לי לדבר עם מישהו, היינו, מן הסתם כל אחד ראה את זה, מקומות של כל כך הרבה רצונות ורוחניות והתחזקות, ולצערנו הרב, הבעיה שהיצרה הצליח להיכנס שם, וזה כמעט היום בכל מקום לצערנו הרב, זה בנקודה של הלשון הרע. ומשום מה, אני לא יודע, ירד איזה דעת לדור, שאם אדם רוצה לתקן את חלקו, להגיע לחלקו בגן עדן, חייב להתחזק בלשון הרע. כל היום מתחזק בלשון הרע, אנשים מרגישים שהם קונים את החלק שלהם בגן עדן. מדברים על רבנים, מדברים על צדיקים, מדברים על יהודים. התחלה של התיקון של הדיבור, זה קודם כל בנקודה הזאת, לתקן את הדבר הזה. לדעת השם, שבוע הבא אנחנו נמשיך בנקודה הזאת, אנחנו פשוט חייבים היום לסיים זה, לסיים מוקדם ולסוע. שתי הודעות קצרות, ודבר ראשון, יש העמותה מוכרת יין שברכו עליו צדיקים, זה היה אצל הרב, אצל הרב ברלנד, הוא ברך על זה, זה מיועד לפסח, לפורים ופסח, כל מי שרוצה מהיין הזה, אז יכול להיות בקשר עם העמותה, יש איזה, יש פה, מה? כן, את התפסים האלה אפשר לקחת ולהתעניין בזה. דבר נוסף, כנראה, זאת אומרת, זה בעזרת השם אנחנו עושים את זה, בזין באדר, שזה יוצא בערך עוד שבועיים, נכון? יום חמישי, עוד שבועיים, זאת אומרת שבועיים ויומיים, אנחנו עושים נסיעה לקברות צדיקים. מי שרוצה להצטרף, זה רק מחירי עלות, אנחנו עושים לרבי עקיבא בבוקר, יש ארוחת בוקר שם, אחר כך לרבי שמעון בר יוחאי, בניהו בן יהוידע, זה הכיוון, ובערב כנראה שאנחנו רוצים לקחת איזשהו מקום, לארוחת ערב, נשבת ביחד, שירים, ויש שיעור שם. אז כל מי שרוצה יכול להתעניין דרך לברר. אז זה היה רק המחירי עלות הנסיעה הזאתי.